להכין ארוחה משובחת צריך את המוצרים הכי טובים. לבחור אותם פריט פריט, את הבשר, את הירקות, גם את התבלינים. חשוב לטפל בהם כמו שצריך, עם הכלים הטובים ביותר. כן, והכי חשוב, מי מכין את הארוחה? שלום, שמי בוקשסטר, צחי בוקשסטר. והיום לא באתי לדבר כאן על ארוחות, אלא על מטבחים. כי בדיוק כמו שכשמבשלים ארוחה צריך לדעת לבחור את חומרי הגלם הכי טובים שיש, כך כדי לייצר מטבח מעולה צריך לדעת לבחור את חומרי הגלם המשובחים ביותר ולעבד אותם בעזרת המכשור הכי הכי מתקדם. וכן, הכי חשוב, מי מייצר את המטבחים? בשבילי יש רק מקום אחד לחפש בו מטבחים. דקור. דקור, יצרן המטבחים המוביל בישראל, מביא לדעתי את הדבר האמיתי. מטבח שהוא שלמות. אני מדבר על איכות ללא פשרות, נוחות מקסימלית, חדשנות אינסופית, מקוריות, עיצובים מרהיבים ורמת גימור מושלמת. במילה אחת, אומנות. בשתי מילים, אומנות ויעילות. שילוב מושלם. הרבה פעמים מציעים לי לפרסם מוצר, אבל לי קשה עם מוצרים שאני לא מאמין בהם. במקרה של דקור, לא הססתי לרגע. מה כל כך מיוחד במטבחים של דקור? קודם כל האיכות. רק בדקור מבצעים עבודה של נגר ללא מגע יד אדם. הלקוח מקבל מטבח בעיצוב על פי הזמנה אישית. כל פרט נבחר בקפידה. סוג העץ, הצבע, הפורמייקה הייחודית, וכמובן חלקי הפרזול למיניהם. הדובדבן שבקצפת. המכונות הממוחשבות מבצעות חיתוך, ליטוש, ציפוי וצביעה ברמה שיד אדם לא יכולה להגיע אליה. אפילו האריזה אוטומטית, והביצוע מושלם. לכן רק בדקור יכולים לתת אחריות לאורך כל חיי המטבח. לפעמים תופסים אותי אנשים, אפילו ברחוב, ושואלים, צחי, מה צריך לחפש במטבח? מה אתה אוהב שיש במטבח? אני אגיד לכם, מה אני שונא שיש במטבח? וגם אני אוהב שיש במטבח שלי. למשל, אני שונא את הארונות האלה המסתובבים בפינה, כשאתה פותח את הדלת שלהם נופלים לך תמיד שני סירים על הבעונות של הרגליים, ודווקא המחבת שאתה צריך תקועה שם מאחור. הנה מה שאני כן אוהב. מתקנים חכמים שמאפשרים להוציא דברים בקלות מעומק הארון. מעצבן אותי שאי אפשר להכניס כלום למגירה כי היא קטנה ומבורדקת. בדקור חשבו עליי, עם מגירות גדולות ועמוקות ועם פתרונות מושלמים לארגון פנימי. שונא שהמגירות נסגרות בבום וכל המטבח רועד. על המטבח השקט של דקור כבר שמעתם? גם נסגר בשקט וגם שומר על הידיים של הילדים. הורס אותי שדווקא בקבוק שמן הזית שאני הכי הרבה משתמש בו לא נכנס לשום מקום. פיסול מודרני? תראו כמה נוח לשטוף ככה ירקות. גם לכם נמאס ללכת עד למרפסת או למחסן בשביל להביא דברים שאין להם מקום במטבח? במטבחים של דקור יש מרחב, תענוג לעבוד, והכל נמצא בהישג יד. סירים, כלי עבודה, תבלינים, ירקות, לכל דבר יש מקום. ניצול מרחב גאוני. דרך אגב, איפה אתם מחביאים את הסולם שלכם? כמו שאתם רואים, חשבו כאן על הכל. עוד דבר קטן. על היופי, כבר דיברנו? אז מי עומד מאחורי כל זה? מטבחי דקור הוקמו בשנת 78 על ידי יוסי אלקובי. החברה שמה לה למטרה לייצר מטבחים באיכות הגבוהה ביותר עבור לקוחותיה בארץ, ולאחרונה גם בעולם. אני כמנכ"ל דקור שליווה את המפעל הזה מתחילת הדרך, מהנחת אבן היסוד שלו, אני מאמין שהמפעל הזה צמח בזכותכם הלקוחות. הפידבקים של הלקוחות שלנו הם שמזינים אותנו ומביאים אותנו כל הזמן לחדש ולייצר מטבחים מושלמים. רינה אלקובי, מעצבת הבית של דקור, מובילה קו של איכות ללא פשרות בעיצוב וסגנון המטבחים של דקור. התפיסה העיצובית של רינה ודקור הופכת את המטבח ללב הבית, תוך שמירה על נוחות ויעילות מרבית. אנחנו חושבים שאנחנו צריכים כל הזמן להמשיך ולהתחדש,
ולתת לכם את המוצר הטוב ביותר והאיכות הטובה ביותר. אז איך אתם רוצים לבשל את המטבח שלכם? מחפשים אווירה כפרית? מחפשים משהו אולטרה מודרני? אולי עיצוב בסגנון של פעם? משהו קלאסי? מחפשים שילוב בין סגנונות? בדקור השמיים הם הגבול. העיצובים פורצי גבולות, האפשרויות הן אינסופיות, ואתם הלקוחות שותפים ליצירה. המטבח זה השטח הפרטי שלך, בדקור עיצבו אותו על פי מידותיך. המטבח שלך פתוח לכולם? גם עלייך חשבו. כי בדקור עובדים עם הלקוחות ומתאימים את הפתרונות למסגרת התקציב שלהם. כל אחד יכול למצוא בדקור את מטבח חלומותיו. על האיכות כבר דיברנו? אז נכון שבחיים אפשר להתפשר על דברים בינוניים. בשביל מה? המלצה אישית. בואו להיפגש עם המעצבים של דקור. זו חוויה. בישול אמיתי מתחיל במטבח אמיתי. דקור. דקור.